אנשים רואים את הקמפיין שלי, אומרים לי שאני הוזה. זה עוד יותר מרתיח אותי, מה הוזה? אני נותן פה דברים אלמנטריים שקיימים בכל עיר מודרנית ומתוקנת. תכירו את יאקי בן חיים. ישבנו אותו לשיחה קצרה ורצינו לדעת מה לדעתו צריך לשנות במגדל העמק. אני נוסע בלילה, באוטו רואה מדרכה שבורה, אומר אני רוצה לתקן אותה. אני רואה שטח אדמה ריק, אני אומר הייתי רוצה לראות פה בניין. גן משחקים מתונה, אני אומר רבק, למה צריך להיות ככה? תשעמם. תשאל כולם. מה מפריע לכם פה בערב? לא לכם תשעמם. שבע בערב, עסקים סגורים, צירי תנועה ריקים מהאנשים. עיר רדומה. אוקיי, אז יש מלא בעיות בעיר. מסקר שנערך לא מזמן, עולה כי יותר מ-80% מהתושבים מתלוננים שהעיר מלוכלכת. רצינו לדעת מה יקי מתכוון לעשות עם זה. התרבות מתחילה להשתנות בזה שאתה נותן לתושב שלך מקום נקי. קח את הבית שלך לדוגמה, לפני שאתה שוטף את הבית, ואתה יודע, והוא כולו כבר מבולגן ולא נקי, ונופל לך איזה פירור על הרצפה, או חתיכת עוגה על הרצפה, אתה לא מתרגש, אתה אפילו לא תתאמץ לנקות את זה. אבל אחרי שהבית שלך נקי, מסודר, מריח טוב, מצוחצח, ונופל לך פירור, מה אתה תעשה? אתה תנקה אותו גם עם הלשון, זה בדיוק הנקודה. תן לתושב עיר נקייה, היא גם תישאר נקייה. גדלתי בשכונת רסקו. ליד זה יש פארק גן שנקרא גן הזית. אבל יצא לי להיות שם לפני חודש עם הילד שלי, והרגשתי שאני סוגר מעגל. אתה יודע למה הרגשתי שאני סוגר מעגל? באתי לאותו מקום. זה משהו שקצת כאב לי. כאב לי לשחק עם הילד שלי במקום שלפני 30 שנים ששיחקתי, הוא נראה בדיוק אותו דבר. עד כאן הכל מובן. אבל עכשיו, רצינו לדעת מה בתכלס יאקי מתכוון לעשות. יש הרבה דברים שאני צריך לעשות, אבל יש שלושה דברים מיידיים מבחינתי. קודם כל זה תקציבים מטורפים לשיקום שכונות. אני הולך לנקות ולשפץ בניינים ישנים. אני הולך לשפץ את המרכז המסחרי הישן. אני הולך לבנות שם 100 יחידות דיור. הדבר השלישי זה מהפכת החינוך לגיל הרך. אנשים מסתכלים על הקמפיין שלי, אנשים מסתכלים על חוברת המצע שלי, ושואלים מאיפה התקציב. אני בא ואומר, לעיר כמו מגדל העמק יש תקציב שמתקרב ל-200 מיליון שקלים בשנה. אתם יודעים כמה כסף זה? אתם יודעים כמה שומנים יש שפשוט צריך לנתב אותם למקומות נכונים? את זה אני מתכוון לעשות. כמי שגדל בבית, החינוך בו מעל הכל, זה מה שהכי חשוב לי היום. החינוך של הילדים שלי, החינוך של הילדים שלנו, של כולם. אני אוהב את העיר הזאת. אני הולך לממש את הפוטנציאל. איך אני יודע שלוש הקרן? נסה אותי. נסה אותי. בוא נדבר תכלס. אני לא צריך את זה. לא צריך להיות ראש עיר בשביל שררה או כבוד או תפקיד. זה לא מעניין אותי. אותי מעניין לעשות. זאת האמת. מי שלא מצביע לפרייר. אמיתי, עכשיו אני מדבר איתך, אמיתי, עזוב את המצלמה. מי שלא מצביע לפרייר. כי אני הולך להעיף את העיר הזאת למעלה.